Plastic is everyone's problem. Over the last 2 decades, the amount of plastic waste has more than doubled globally, with plastic from the greenhouses that grow our food being a major contributor to the problem. Even with the use of recyclable plastics and the rise in public awareness, every year over 6,000 tons of agricultural plastic ends up being illegally burned, releasing poisonous toxins into the atmosphere, or buried in landfills, creating wasteful linear economies. האתגר של חברת אינפיניה באיסוף פלסטיק מחממות הוא קודם כל רמת הניקיון של איסוף הניילון מהחקלאים. מהסיבה שהניילון עצמו מגיע מלוכלך בהרבה מאוד חול והרבה מאוד שאריות צמחייה. כאשר הניילון מגיע מלוכלך באדמה, הוא שורף להם את הסכינים, למכונות שלהם במפעלי המחזור. Thanks to a project of the European Union, SwitchMed and the United Nations Industrial Development Organization, UNAIDO, a simple, sustainable solution was recently developed for this problem. The crux of the solution was simplicity and the use of readily available farm machinery. Plastic covers are rolled onto irrigation pipe drums using a tractor in a manner that maintains its cleanliness all the way to the recycling plant. על מנת להוריד את הניילון נקי מהחממות, אנחנו משתמשים בטרקטור ובגולל טפטפות שקיים כמעט בכל מושב וקיבוץ במדינת ישראל. בעצם בפרויקט המדובר הצלחנו למצוא פתרון איסוף מהחקלאים בשטח שיגרום לזה שהפלסטיק יהיה יותר נקי כשהוא מגיע אלינו לייצור. מה שאנחנו עושים עם החומר זה בעצם תהליך של מחזור מכני. מחזור מכני זה אומר שאנחנו לוקחים את החומר שמגיע אלינו למפעל, עושים לו מיון בסיסי, גריסה, שטיפה וגירון לפתיתים. את הפתיתים האלה של הפלסטיק ממוחזר אנחנו מוכרים למפעלי פלסטיק. This solution has the potential of saving 6,200 tons of plastic film a year in Israel alone, while creating economic benefits along the entire value chain. גם החקלאי מרוויח מזה השטח שלו נשאר נקי והוא מקבל על זה כסף, גם הקבלן מקבל כסף מחברות המחזור, וגם החברות המחזור מקבלות חומר נקי שזה חוסך להם כסף בייצור החומר החדש. האימפקט שצפוי מיישום המודל בפרויקט הזה הוא קודם כל תועלת סביבתית מהעברה של הפלסטיק למחזור ולא להטמנה או שריפה לא חוקיים, ובנוסף יש תועלת כלכלית מכיוון שאנחנו מכניסים את הפלסטיק חזרה לתוך הכלכלה, ניתן למחזר אותו, למכור אותו שוב, ולמעשה כולם מרוויחים. היישום שמצאנו בפרויקט הנוכחי הוא למעשה יכול להתבצע בכל משק חקלאי, בכל מדינות האזור למעשה, והיופי הוא שניתן לחקות אותו ולבצע אותו גם במדינות אחרות שיש להן פרקטיקות חקלאיות ומשקיות דומות לישראל.